תקשיב יא מנומנם, עוד פסים חצי מופיעים בקרבוקל בחינם. ברקע מלווה אותם תזמורת של גופים. לא נכון, הכל זה שקלופים. יש גם זברה ערומה שמשחקת קלאס. לא נכון. ואילו תשתכר. מה קרה? הפכת לבחורה ולא סיפרת לי? מה, אוח, מה אתה יורד עליי פה לפני כולם? אין פה אף אחד. ואם מישהו ייכנס, מה אני צריך שהוא יראה? אתה יורד עליי? גור, אם מישהו ייכנס, הוא יהיה בכזאת תדהמה שאתה הפכת לבחורה, שהוא לא ישמע מה שאני אומר, אז אין לך מה לדאוג. אני לא הפכתי לשום בחורה. אני פשוט מתאמן לקראת החוג בלט שלי. החוג מה שלך? בלט. מה, נהיית חירש? בלט! חוג בלט! הוא הולך ללמוד בלט! כן, מה רע בזה? מה רע? זה חדשות מאוד רעות, גור. אתה לא הפכת לבחורה, אתה הפכת למשהו הרבה יותר גרוע. אתה הפכת חפשי. וואו, זה גס! אבל חוץ מזה, יש בנים שלומדים בלט. אין. יש! אתה סתם פרימיטיבי והמוח שלך צר כעולם יתושה. בעלבות? אני בעלבות? אני אמרתי שאתה חפשה, או אתה אמרת שאני חפשה. כן, אז בוא תגיד לי אולי איזה בן שאתה מכיר לומד בלט. יעקב. מי זה יעקב? יעקב, זה ילד אחד באשדוד שגם לומד בלט. מה תגיד עכשיו? מה אני אגיד? שכנראה הטייץ לוחצים לך יותר מדי על תאי המוח. טוב, בסדר. אתה פשוט לא יודע מי הכוכבת של החוג בלט. אתה מצ'קלף עליי. אתה לא מתכוון למלכת הכיתה? טלי הוד. הילדה הראשונה ששהתה בחלל החיצון בלי חליפת חלל. באמת? מאיפה אני יודע? מה, אני אסטרולוג? אז מה, גור? טלי הוד איתך בחוג בלט, אה? אוח, מה זה, הפליה שלך על הפנים? אתה שלא תדבר ככה על הפליה שלי. איי! אוח, מה אתה דורך עליי? כי אתה לא זז. זה שיעור בחוג בלט, לא שיעור בהגנה עצמית מפני הילדה הכי מכוערת בכיתה, מוהר זלימוביץ'. זלימוביץ' המכוערת, מי ייקח אותך לסרט גם בלילה, גם ביום, את נראית כמו גהנום, הלו? שלום, זה דני מלך הכיתה. דני מלך הכיתה. דני מלך הכיתה, זה שמקורב לטלי הוד. מאוד מאוד מקורב לטלי הוד. כן, כבוד הדני, איך אני יכול להשפיל את עצמי בפניך היום? רק רציתי להודיע שאני בדרך לקחת את השיעורים בתנ"ך שהכנת בשבילי. או מה? זה יהיה מוכן תוך שעה. אחותך תהיה מוכנה תוך שעה. עוד 2 דקות אני אצלך ושיהיה גם בייגלה. ביי. ביי. אוי ואבוי. מה קרה? הסתבכנו. מה קרה? דני מלך הכיתה, זה שמאוד מקורב לטלי הוד, הולך להיות כאן עוד 2 דקות. מצוין! אולי הוא ירשה לנו לגעת בקריזמה שלו. אוח, יא משובש, אתה לא נורמלי. תסתכל במראה איך אנחנו לבושים. זוועות עליך, שמשון! גור, אם דני מלך הכיתה יראה אותנו ככה, יותר לא יזמינו אותנו לכלום. רגע, אבל גם ככה לא מזמינים אותנו לכלום. כן, אבל ככה לא יזמינו אותנו לכלום ולמינוס כלום, וגם למקומות שנרצה ממש ללכת לא נוכל. מה נעשה? אנחנו חייבים להחליף את הבגדים האלה. רגע, אנחנו לא נספיק, הוא כבר ממש קרוב. אני מאוד קרוב. גור, אז מה נעשה? רגע, יש לי רעיון. בוא נגיד לדני מלך הכיתה החללית מיר נפלה כאן על הקרבונקל, ושהכל פה מלא בקרינה מסוכנת, ושאנחנו חולים במין מחלות חלל מסוכנות ומדבקות כאלה, ושיש פה מלא אנשים עם חלוקים לבנים וכפפות צהובות. זה לא יעבוד. למה? כפפות צהובות, זה לא הגיוני. נכון. דרבן, הוא מגיע, מה נעשה? דרבן, אני מתקרב, מה תעשו? גור, אני כל כך מיואש ודיכאוני שאני נודר נדר. אם נמצא משהו שיציל אותנו, אני מזמין לגלידה את מוהר זלימוביץ'. וואו, זה רעיון גדול! מה? אם נגיד לדני מלך הכיתה שמוהר זלימוביץ' מגיעה לכאן, אז הוא לא ירצה להתקרב לכאן. גור, אתה גאון! אתה תשובה ישראלית לעודד מנשה. מה, אני כזה יפה? לא, אתה כזה ניג'ס. טוב, לך תראה אם הוא בא, אני בינתיים מתקשר אליו. הלו?
שלום, דני מלך הכיתה, מדבר אוח. רציתי רק לעדכן אותך שאין שום בעיה עם שיעורי הבית ו/או הבייגלה. אוח, הוא מתקרב! דרך אגב, נמצאת איתנו פה בקרבונקל מוהר זלימוביץ'. זה עובד, הוא מתחיל לברוח! הלו, כן, אז תגיע לכאן כי מחכה לך פה מוהר זלימוביץ'. הוא מקיא תוך כדי מנוסה! מוהר! הוא מקיא! מוהר, מוהר! הוא מקיא, הוא מקיא! מו! הוא מת! מה? יש! ניצלנו! הוא ברח! ניצלנו! גור, שנחזור לפירואט? אני הייתי חוזר בשמחה, אבל אתה מאוד עסוק עכשיו. מה זאת אומרת? אני פנוי את ט"ו בשבט. לא, אתה נדרת נדר שתיקח את מוהר זלימוביץ' לגלידה. גור, מה פתאום? אני אמרתי ששנינו ניקח אותה לגלידה. מה פתאום? אתה אמרת, אני אקח את מוהר זלימוביץ' לגלידה, אני שמעתי. גור, הבט, אל תהיה ילד. אבל אני ילד. אז אל תהיה, הבט, גור, כשאני אומר אני מתכוון לשנינו, כי כבר מזמן נהיינו חברים כל כך טובים שאנחנו ממש אחד. אתה חושב שחוץ משנינו עוד מישהו שמע את הנדר? רק הדגים. אתה יודע אולי להכין גפילטה פיש? נו, תסתובב כבר, תסתובב, מה ביקשתי ממך? כמה סיבובים קטנים? מה אתה רוצה, שאני אמות פה מחום? תסתכל אליי שאני מדבר אליך. זו פעם אחרונה שאני מבקש ממך. אני לא מתכוון להתחנן. לא, בבקשה, תסתובב, בבקשה. כמה סיבובים קטנים בשבילי, נו. גור, מה קרה? הכל בסדר, פשוט המאוורר לא הסתובב, ואני כל כך חם לי אני אראה לך מה זה, אני אוציא לך את הנירוסטה, אני אוציא לך את הפלסטיקים בלי הרדמה, ואז אתה לא תוכל להסתובב, ואז אני אמות מחום. גור, אתה השתבשת לגמרי. אני לא השתבשתי, פשוט החום, אני לא יכול. מה זה, למה אתה לבוש במעיל? כי קר לי. קר לך? כן. 50 בעלות בצל, אפילו הנחליאלי שלי, אתה יודע, איזה קר בראש שלך. ולמה אתה ככה מסתיר את הפנים? כי בעיקר קר לי בפנים, מה לא ברור? אתה ילד מאוד גבולי. מעניין לשמוע את זה ממישהו שניסה לחנוק לפני שנייה מאוורר. תראה לי רגע מה יש לך פה. וואו, זוועות עליך שמשון, מה זה? אתה מגדל חדשקונים לייצוא? גור, זה לא יפה לצחוק על חבר בצרה. זה כבר לא חבר, זה שני חברים. תשתו משהו, חבר'ה? גור, זה לא יפה. מה לא יפה? אל תהיה כזה לחוץ, זה בסך הכל חדשקון ענק! לא היה דבר כזה מאז החדשקון שיצא לילדה הכי מכוערת בכיתה, מוהר זלימוביץ'. זלימוביץ' המכוערת, מי ייקח אותך לסרט גם בלילה גם ביום, את נראית כמו גיהנום. פו. מה אני אעשה עכשיו? איזה ביש. הכל אבוד. לעולם אני לא אצליח לצאת יותר מהקרבונקל. ומחר יש את המסיבה הגדולה בבית של מלכת הכיתה, טלי הוד. מספרים שהיא תבוא עם הקשת המוזהבת. אתה מצ'קלף עליי! ורק עם הקשת המוזהבת. וואו, זה גס! גור, חייבים למצוא דרך איך להעלים את החדשקון הזה. נכון. בוא נחשוב. ממה החדשקונים הכי מפחדים? מעוד חדשקון? לא, עוד חדשקון נותן לחדשקון הראשון הרגשה של בית. מה חדשקון הכי לא סובל? עוד חדשקון? גור, אני מרגיש שאנחנו מתחילים ללכת אחורה. כן, בוא קדימה. נו, מה חדשקונים לא סובלים? אני יודע! את מוהר זלימוביץ'! היא הרי חדשקון מהלך. נכון. היא כל כך מכוערת שהיא עושה לה חדשקון עם רגשי נחיתות. וואו. גור, אני לוקח את החדשקון שלי למוהר זלימוביץ'. אוי, רגע, לא, אל תעשה את זה. עדיף לאבד רגע בחדשקון מאשר את החיים בחדשקון. גור, a man's gotta do what a man's gotta do. תסתכל עליי רגע. וואו. מה? החדשקון שלך, נראה לי שהוא התקטן. מה? כן, לא איך יכול תראה להיות. במראה.
וואו, נכון? גור, אתה צודק, אבל איך זה קרה? מה, אתה לא מבין? אנחנו רק אמרנו את השם מר זלימוביץ', והחצ'קון שלך נכנס לכזה פוחד שהוא התחיל להתקטן. וואו, גור, גדול, אז קדימה, תן לי במוח, אולי הוא ייעלם לגמרי. אוקיי, גברת מר זלימוביץ', אמא ואבא של מר זלימוביץ', גברת זלימוביץ' ורעייתו, דוקטור הנרי אונגר. מי זה? זה המרצה של אמא של מוהר, היא בזמנו לא התקבלה לטכניון, היה שם סיפור שלם. גור, קדימה, עזוב אותך משטויות דרבן, תן לו במוח. אוקיי, הקלמר של מוהר זלימוביץ', זילבה זולבה זלימוביץ', זלמן יש לו זלימוביץ', זילזלוביץ'! וואו, הוא נעלם! וואו, גדול! הוא נעלם, גור, נכון, שיחקנו משחק גדול! וואו, זה היה גדול! אוח, מה? אני יכול לעבוד בזה! אני יכול לעבוד בהפחתת חצ'קונים! וואו, זה סטארט-אפ! אני אפילו אבנה אתר באינטרקום! גור, מה? זה? מה? מה צמח לך על הצוואר? מה? מין דבר כזה שחור, עגול, גדול. מה זה? הראש שלך! אוח, מה זה? מה צמח לך גם על הפנים? מה? עיניים! גור, מה צמח לך על הפנים? מה? אף! ומה זה אוח? מה יש לך על הפרצוף? מה? 40 חצ'קונים חדשים! מצחיק מאוד! זוועות עליך, שמשון! הנה! איפה המשובש הזה? גור, איפה היית? תגיד לי, מה זה החוסר האחריות הזה? מה אתה רוצה? אני הייתי צריך לעקוף חצי שכונה. למה? למה? כי בדיוק הילדה הכי מכוערת בכיתה, מוהר זלימוביץ', יצאה עם 7 הסנטרים שלה לטייל. התירוץ התקבל. אתה מוכן? מוכן למה? לחזרות. גור, תגיד לי, אתה רוצה להיות מוכן לתפקידים שלנו בהצגה הגדולה עם מלכת הכיתה טלי הוד בתפקיד הראשי, או שאתה לא רוצה להיות מוכן לתפקידים שלנו בהצגה הגדולה עם מלכת הכיתה טלי הוד בתפקיד הראשי? אני רוצה להיות מוכן לתפקידים שלנו בהצגה הגדולה עם מלכת הראשי טלי הוד בתפקיד הכיתה. טוב, קדימה, בוא. אני נכנס מצד שמאל, אתה נכנס אחריי. למה אני אחריך? גור, אתה לא מכיר את הפתגם, ילדים, כלבים ואלה שנכנסים שניים אחרי האחרונים תמיד גונבים את ההצגה. אתה מצ'קלף עליי? קדימה. מערכה שנייה, תמונה שלישית, אקשן. הנה. האוכל. ככה אתה מתכוון להגיד את זה? מה לא בסדר? גור, זה לא אמין. האכן. מה קרה לך? תעשה את זה עם רגש. כמו שהמורה לימונה לימדה אותנו. שים לב, ככה. האוכל! וואו, איזה יופי אתה עושה את זה. תגיד, אתה לא חושב שקיבלנו אבל תפקידים נורא קטנים בהצגה? מה זה חשוב, גור? העיקר שחדר ההלבשה שלנו יהיה צמוד לחדר ההלבשה של מלכת הכיתה טלי הוד, הילדה היחידה בעולם ששלום עליכם כותב לה תפקידים במיוחד. גור, אתה קולט שכל מה שיפריד בין חדר ההלבשה שלנו לחדר ההלבשה שלה זה רק קיר גבס? וואו! אתה חושב על מה שאני חושב? זה גס! הלו? שלום, זאת המורה לימונה. המורה לימונה, אנחנו עובדים על זה. הנה. האוכל! הנה. האוכל! די, טוב שאני תופסת אתכם, יש כמה שינויים קטנים. בגלל צמצומים בהפקה אין אוכל, אז רק אחד מכם צריך להגיד הנה. תחליטו לבד מזה יהיה, זה בין כה נורא לא חשוב. שלום. כן, אבל... טוב, לקחו לך את התפקיד. אל תדאג, אני אספר לך איך היה. מה לקחו לי את התפקיד? אני במו אוזניי שמעתי איך היא אמרה שנחליט בינינו מי אומר את ההנה. גור, אבל אני יותר מוכשר בהנה ממך. מה, אתה סתם צ'קלפן ומנסה לגנוב ממני תפקידים. גור? אתה קורא לי צ'קלפן? אני קורא לך צ'קלפן בין 1000 צ'קלפנים ערומים. וואו, זה גס! אתה קורא לי צ'קלפן בין 1000 צ'קלפנים ערומים? אני קורא לך צ'קלפן בין 1000 צ'קלפנים ערומים וצוחקים! עצור! תראה איך אנחנו נראים. גור, איבדנו צלע אנוש. האם הכוכבות עלתה לנו לראש? בבעיה קשה, קובע השעה. 3, 1-0, 2-0, 3-0. יש, ניצחתי! אני אומר את ההנה. הנה! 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 אז מה
מה אני אעשה בהצגה? טוב, בסדר. בוא נחלק את ההנה בינינו. טוב, אני אגיד היא ואתה נה. מה? למה אתה אומר את ההיא ואני את הנה? מה קרה לך, גור? אתה לא מכיר את הפתגם ילדים, כלבים, ואלה שאומרים את הנה תמיד גונבים את ההצגה. קדימה. היא. נה. היא. נה. מצוין. And the Oscar goes to אורח ואחרים. תודה רבה לכם על האוסקר. אני מודה להורים שלי ולכולם. הלו. שלום, זאת שוב המורה לימונה. אנחנו עובדים על זה. היא. נה. היא. נה. די, אחרי ישיבה סוערת מאוד החליטונו פה אחד שמכיוון שהורדנו את האוכל צריך להוריד גם את ההינה. כי מה הנה? הנה מה? הנה אנציקלופדיה? הנה מטהר אביב בין חוחרנים? מאיפה אני אביא עכשיו מטהר אביב בין חוחרנים? אבל המורה לימונה, מה יהיו התפקידים שלנו בהצגה? תהיו קהל ותתלבשו יפה! טוב, גור, שנתחיל להתאמן על להיות קהל. מה זה? אתה לא כלב ים. קהל, ברגש. יופי. מצוין. אני כבר רואה את הכותרות בעיתון. גור ואוח זכו בפסטיבל מונטריאול לקהלים. גור. חבר השופטים ציין כי גור ואוח הצטיינו בעיקר בקריאות עוד הפעם. עוד הפעם, עוד הפעם, עוד הפעם. מהר אוח, אתה חייב לעזור לי, אני חייב לברוח מהארץ. אל תשכח לקנות לי פסמים בדיוטי פרי. איזה דיוטי פרי? הכל אבוד. למה עשיתי את זה? למה? כי אני מה זה אוהב את זה. אבל למה אני אוהב את זה? למה? כי זה מה זה סבבה? אוי, שהכל אבוד, למה? גור, אם תוך 4 שניות לא תגלה לי מה קורה, אני אהיה בחוסר ידע לגבי מה שקורה. אז בדקתי ברלה, אז מה? כשאתה אומר, בדקתי ברלה, למה בדיוק אתה מתכוון? אני מתכוון אם בדקתי אם אפשר להוריד לברלה את הנוצות. אבל לברלה אין נוצות, יש לו קונחייה. בסדר, עכשיו אני יודע את זה, אבל קודם צריך לבדוק, לא? אוי, גור, איזה משובש אתה. אתה לא יודע שזה צער בעלי ברלים? ואתה עוד לא יודע מי הבעלים של הברלה. מי הבעלים? המורה לימונה. אתה בדקת את הברלה של המורה לימונה? גור, אתה לא נורמלי? אתה הרי יודע כמה היא אוהבת את הברלה שלה, אתה הרי יודע שהיא הורישה לו את כל רכושה בעודה בחיים. בסדר, עכשיו אני יודע את זה. אני צריך להביא את ההורים מחר בבוקר. זוועות עליך, שמשון, גור. אם אני לא טועה, זה הפעם השמינית השנה שאתה צריך להביא את ההורים בגלל דברים כאלה. מה פתאום, זה פעם שביעית. הניתוח להוצאת כליה שעשיתי לך דף מצחוי לא נחשב. למה לא? כי הוא כבר היה מת ממילא. הוא היה מת מהניתוח הפנדצית שעשיתי לו. אוי, גור, פויה עליך, שמשון, באמת, זה לא יפה לעשות את הדברים האלה, למה אתה עושה אותם? אני עושה את זה כי אני סקרן. סקרן? אתה לא יודע שהסקרנות הרגה את הברלה? זה הסקרנות? אני חשבתי שזה הניתוח ברונחוסקופיה שעשיתי לו. אם ההורים שלי ידעו על זה, הלך עליי! יש לי רעיון שיציל אותך. כמה זה יעלה לי? נשב, נדבר. נו, אנחנו כבר יושבים ומדברים. גור, למה לעשות מכל דבר מסחרה? אנחנו הרי חברים, אנחנו עוזרים זה לזה. כמה? תראה, אני צריך לראות את כל העובדות, את כל הנתונים. של מי הברלה אמרת? מוח, די כבר, כמה? את הפוסטר החגיגי של להקת טוב שמחס בצילום קבוצתי על הר מירון. סגרנו, מה הרעיון? שים לב, אני מתקשר למורה לימונה, אני מצ'קלף עליה שאני אבא שלך, שכבר צרחתי עליך עד שיצא לי הגרון, שהעניין טופל ולא צריך להזמין את ההורים שלך מחר. ישר תעלה עליך שזה צ'יקלוף, היא לא תאמין לך בחיים שאתה אבא שלי. אתה יודע מה? אולי קודם ננסה את זה על מלכת הכיתה טלי הוד. נראה אם זה עובד. טלי הוד? הלו? כן. שלום, מדבר... וואו, זאת טלי הוד. דבר איתה. שלום, מדבר... נו, אבא שלי. מדבר אבא שלי. מה אתה עושה? הלו, נו, טלטל. מה את עושה היום בערב? אוח, יא קרצוץ! אם עוד פעם תתכסה עם פיגועים מגוחכים כאלה, אני יורק עליך!
תודה. נראה לי שהיא עלתה עליי. טוב, ביי. לאן? להודו. חכה שנייה, גור, למה אתה תמיד בורח במקום להתמודד? אם הרצל, חוזה המדינה, היה מחליט ללכת לגלח את הזקן ולשחק בגוגויים במקום לחזות את מדינת היהודים, איפה היינו היום? אם עודד מנשה היה מחליט לוותר על האמת האומנותית שלו ולהיות רואה חשבון, איך הילדים היו גדלים? אם היית רואה מצח מתקרב אליך במהירות 120 קמ"ש, איך היית מגיב? תוכנית ב' אתה מתקשר למורה לימונה ומצ'קלף עליה שאתה אימא שלך. אולי תאמין לזה. מה? אני יכול לעשות את זה קודם על טלי הוד? נסה עליה מה שאתה רוצה. מה שאני רוצה? לא, גור, מה שאתה רוצה מבחינה טלפונית. מה? זה משובש. חבל. הלו? שלום, מדברת אמא שלי. מה עכשיו? תאלתר. מה את עושה היום בערב? אחרי זה אני יורק על החבר הקרצוץ שלך, אני אנדה אותך מהחברה האנושית, יא נפלת! אני חושב שהיא מאוהבת בי. כן. טוב, אתה יודע מה? אחרי שהניסיונות הצליחו, בוא תנסה להתקשר למורה לימונה. למה אני? תתקשר אתה. לא, טוב, אתה יודע מה? בוא נתקשר ביחד. טוב. הלו? המורה לימונה? כן. שלום, מדברים ההורים של גור. לצערנו, לא נוכל להגיע מחר ו/או בשנה הקרובה לבית הספר, כי אנחנו בשליחות חשאית במדינה ערבית עוינת. בדיוק מתעללים בנו עכשיו. איי, תעזוב לי את הרגל. כן, אני מבינה. ידענו שתביני. אני מבינה, גור ואוח, שיש לי עסק עם שני פרחחים קטנים. אני מעוניינת לראות לא רק את ההורים של גור, אלא גם את ההורים של אוח. וכשאני אומרת הורים, אני לא מתכוונת רק למשפחה הגרעינית, אלא גם לסבא, לסבא רבא ולסבא רבא שלכם. דופי, מה נעשה עכשיו? נאלתר. המורה לימונה, מה את עושה היום בערב?